יו, how you doing chat? כמה חברים שלחו לי שיצא 1 נגד 20 בגרסה הישראלית, בפעם השנייה. ביקשו ממני שנעשה על זה ריאקשן. אז אמרתי, let's fucking make it, bro! יאללה, בואו נראה איך זה יצא בבקשה. אני ראיתי את הקודם שיצא של, איך קראו לו? של איציק ראובן אני חושב. הבן אדם עצמו גבר רע, אני מת עליו, אבל זה יצא כל כך קרין, זה היה כל כך גרוע. כאילו, ראו שהוא כל כך השקיע על ההפקה, וזה הרבה כסף, הצילום והציוד והשכרת מקום. אבל אין, בארץ זה פשוט עובד חרא, כי המנטליות גרועה, כי הבחורות הן בדרך כלל מתנהגות כמו ילדות, או שהן, אל תצא, shut the fuck up. את באה להיות מול מצלמה, אז תתנהגי כמו מול מצלמה. תהיו אותנטיים, אותנטיות מביאה, באמת, אותנטיות מביאה, איך אני אסביר את זה? אנשים אוהבים מה שאמיתי, מה שמזויף, רואים שזה מזויף, לא משנה מה תעשו. אז בדרך כלל, למה הטרנדים האלו לא עובדים בארץ? כי זה לא אותנטי. אני מאוד מקווה שזה יצא טוב. הוא עידן בלאו, אני אפילו יודעת של המשפחה שלו. הוא מצחיק בטירוף, אני אוהב אותו, יש לו אחלה וייב. בבקשה שזה יהיה טוב, שזה לא יהיה עודף קרינג'. Let's fucking make it! גבירותיי ורבותיי, זה הרגע שכולכם חיכיתם. בבקשה, שזה לא יהיה קרינג', שזה לא יהיה קרינג', שזה לא יהיה קרינג'. זה יכול להיות אחד מהגדולים בהיסטוריה של הסדרה. בבקשה, בבקשה, לא קרינג', לא גרוע, שזה יהיה אותנטי. בנות שהולכות להתמודד על ליבו של חנון, גאון קומי, משפיען רשת וסטנדאפיסט חסר תקנה. עידו בלאו. איך עידו בלאו החנון חסר ניסיון מול בלאו, אוקיי, אני אזכור את זה. בנות הולך להתמודד מול 20 כאלה. האם זאת תהיה הצלחה מטורפת או כישלון חרוץ? בכל מקרה, אני וחבריי סן ועומרי מלינסקי הולכים להדריך אותו במהלך הסרטון. אז בואו נקבל את המתמודדת הראשונה שלנו. קוראים לך שירי? כן. איזה ניחוש טוב שלי, שלום רב, או שנטה. עמוץ מתוק, מה נשמע? את מאמנת. אני מת על הווייב שלו, מצחיק פיצוצים. שאני הגעתי. מה זה? את בכת כלשהי? למה זה... זה? כן. אתה רוצה לדעת? רוצה לגעת? אימא'לה, שאלת את זה מלחיץ, אבל כן. אז תעביר אותי השלב הבא ותדע. וואו! כן, תעברי, את בסדר, את בסדר, וואו. יואו, אני לא אשקר, לא משנה מה הוא יעשה, יש לו פשוט וייב של טמבל, אבל לא מהטמבלים הגרועים שאתה מסתכל ואתה אומר בואנה הוא אידיוט. אלא, איך אני אסביר את זה? תמיד בסרטים, כמו בדרך לחתונות עוצרים בווגאס, כל הסרטים האלו, תמיד חייב להיות איזה אחד שהוא ממש טיפש, אבל הוא ממש מצחיק. הבן אדם הזה פשוט גאון קומי, כמו שהוא אמר. אני ממש אוהב את האנרגיה שלו. איציק, מלא בנות הבאת לי, איציק. מה קורה? שלום. יגאל, באתי לתקן לך את הלב, שמעתי שהוא שבור. וואו. לא שבור. אז אני אלך. לא, אל תלכי. מה, נו, השתגע? טוב, יא מרוקאי. רגע. אתה פועל. הוא עם גרביים? מה? למה הם בלי נעליים? מה נתפס? צאו, יא מרוקאי. כן! ממתי זה אבל? וואי, הוא לבוש כמו סבא, מה יש לו? יש אבל כימיה טובה, אני אוהב את הצחוקים. כן, יאללה, השלב הבא, תתרחקי ממני, אימא'לה. רגע, אתם חושבים שעידו הולך להגיד כן להכל היום? זהו, יש לי הרגשה שכן. הוא מוצץ בפה? בואי נעשה. זה נגיד גרוע ממש. זה כאילו... פאנצ'ים טובים, לא שאתה חושב עליהם יותר מדי, שזה פשוט נשלף. נכון שמי שסטנדאפיסט הוא חושב על פאנצ'ים וכותב הכל ומנסה, אבל פה זה כאילו יותר מדי חשב על זה וזה היה כאילו פשוט... לא, זה היה גרוע ממש. עשה את זה... שנייה, אני רוצה שנתחיל כמו שצריך, תשימי קצת. היא נראית ממש חמודה. שבת תינוקות ומוצץ. דידי, is that you bro? What the fuck? No, דידי shit around here. אני עידו, איך קוראים לך? לי קוראים מרי. הידיים שלך קצת רטובות. מעניין למה? את מאשימה אותי כאילו? מזכירה לי את האמא המתה שלי, היא גם הייתה שמה. איזה אידיוט. באתי להכיר אותך. אמרו לי שאת עושה לי ריקוד. את יכולה להתחיל. לא, אני לא. אז אני ארקוד? Hit me baby one more time. התחיל רע ונהיה יותר גרוע, אני מוותר עלייך בשלב זה. רגע, הוא אמר לא? לא הבנתי מה הלך פה. שלום. וואו, כולם ממש יפה, אוי חיבוק, אימא'לה. וואי, איזה כיף. מה, איך, מאיפה את בארץ? אני בת ים. אני חולה על בת ים! יש שם ים. יש פה קליק. וואי, אני אקח אותך דווקא לאזור של המצבה. מצבה. למרות שזה נשמע לא טוב. מה זה מצבה?
זה כזה שדרה כזאת של רחובות וחנויות וכזה. זה הדבר הכי טוב שיש בבתיה? מוות? זה סטייל שוק. לא, למה? זה וקטלות רחוב. זה סטייל שוק. לא, אמרתי, זה סטייל, זה לא מצבה. לא מצבה, אז מה זה עושים לא מצבה. שם? סטייל שוק. דו, אתה תביא בא, אתה לבוס, אוכל תגמור עניין. או יש לו תשטח של 200. יואו, סוגיה מרוקאית גם. לא. אוקיי. יואו. לא. אז אני צריך לבחור אותך בכלל. כן, וואו, את כוסית אחוז שרמוטה. איזה דפוק, איזה דביל. רוס פידינג פק. יואו, what the fuck. הלאה, מישהי נכנסת, הלאה. או. אוקיי. ברה, למה היא עם הפלאפון? לא הבנתי, היא באה עם משהו מוכן כאילו? מה זה החרא הזה? מה, היא שחקנית או מה? מה זה הלו"ז? אי אפשר להפסיק להסתכל, אבל גם לא יותר מדי להעמיק. תיקחי את המשקפיים שלך ותלכי הביתה. תודה. מה זה החרא הזה? לא הבנתי, היא באה עם משפטים מהבית, כאילו זה אמור להיות אותנטי. אותנטיות זה טוב, לא אותנטי זה חרא. מה? יש לכם בבית? shut the fuck up! לא, הוא לא יכול לדבר ככה. זה נכון. לא מקלל עם אישה כמו שלא מרימים יד על אישה. אבל get the fuck out. היא בוגרת, אחי. כבוד. גם לי, אז אני גם צריכה... לא, רק אני אביא לך. יש לה ילדים, אחי. מגע? לא מגע? מעט, כזה... לא יצא לי במינון. וואי, מסכן, הוא מובך ממש. פגשתי עוד את אמא שלי, פשוט התרגשתי. יואו. וואו, חיוך. אם יהיה לנו ילדים, אז א', אנחנו ניכנס לדיור מוגן כנראה מוקדם יותר, ב', מה זה אם? כאילו, רגע. כשיהיו לנו ילדים, סליחה, כשיהיו לנו ילדים. אתה רץ רחוק מדי. יו. תחליט! כבר תינוקות, כבר זה, יאללה, זהו, חלאס, מה אתה עכשיו חופר? בת 39, נראה טוב, יאללה, חלאס! וואי! צודק, בסדר, אני רוצה לדעת אם יהיה אחת, איציק, כן או לא? כן. הגיוני, אחי. לא, זה הגיוני. חיתולים, עניינים, חלאס, תחתמת, וואי. זה הגב שלך? אני הגב שלה. היא אגב. אימא'לה, מה, אבל עכשיו אתם 2 על 1, זה לא פייר. וואלה, פייר. אנחנו נריב מכות. אני רוצה לתת לך כן, אבל הגב שלך... הגב יכול להישאר בבית. מה, אתה מפחד מבנות? אני מס. אני הגב שלה. לא, וואי, זה גרוע. וואי, למה? תעשי לו איזה תראי לו. למה? והם נראות טוב אבל. אני אוריד לך אחת. אתם תדקרו אותי כשזה ייגמר. יש להשאיר אתכם, אתם לא תדקרו אותי? לא. יש לנו כן. קיבל 2. היי, שלום. ברוכה הבאה. איזה הודואית, אחי. את נראית נורא מיוחדת ויפה. אני לא אומר את זה לכולם. אנג'ל. לא ידעתי שהגענו לשלב התחת כבר, אבל מה זה אומר? יואו. שלב התחת, בסדר גמור. אנג'ל. אני מעולה. איך את? איך כיף. יש לך ציורים? יש לי פרפרים. זה גם יפה. אני יכול לה. That's weird as fuck. That's fucking weird. לא, אתה יכול להגיד. הוא נגע בבחורה? נגעתי בבחורה. את נורא חמודה. את יכולה להמשיך איתנו? כן? ביי אנג'ל. ביי. איזה גמור. רגע, יש לו אקסיות וכאלה? כאילו... אני חושב שהאקסיט היחידה שלו זה המסך מחשב, אחי. היפ, מה זה? לא, יואו. לא, איכס, לא, תלכי. לא איכס. איזה ישירות. שלא תתפוצץ עליו. יואו, נו. what the fuck? דואר, מה זה? לא. אנחנו בפנים, למה משקפי שמש? היא המושפעת. זה גדול. זה טוב. That's a good one. עוד אישה. כן, יש הרבה אנשים פה. אוי, רגע, סימנים. איך עיניים יפות. תודה רבה. גם לך יש, האמת ששלך חומות, אבל הן גם יפות. שחור פחם. אם אני אבחר בך לנצח או לשלב הבא? לשלב הבא. ואז בסוף נהיה ייחודיים. הבנתי אותך, אז לא. יואו! איזה באסה. בואי, אני אראה לך איפה. בבקשה. תראה לה את הדרך החוצה. איזה קטע אתה אומר לא. מה אומר לו? מה הבעיה? אין לך בנון ואתה שולח אותן הביתה? היא אומרת לעצמה. המכוער הלא מסופר הזה יגיד לי לא. בסדר, מה שמך? בא ישר אליו, לכי תעמדי שם, מה את עושה? אני עידו, נעים להכיר. נעים מאוד, אני אור. אור, בן כמה אתה? הוא חייב להעביר אותה. ספרי לי משהו על עצמך שאף אחד לא יודע. כעיקרון עכשיו, כאילו אף אחד לא יודע את זה, כי זה ממש חדש. התחלתי לדגמן. די, טוב. דוגמנות הלבשה תחתונה. יש לי חברה שעושה תחתוני כאלה ספיגה למחזור, אבל יואו. זה גם כמו חיתול. אפשר לחרבן בזה, להשתיל. what the fuck?
בא לך לדגמן כזה? לא. יכולה לשאול אותי מה הדבר שלא סיפרתי לאף אחד בחיים. מה סיפרת לאף אחד בחיים? לפעמים אני הולך לישון ואני שוכח את הבת פלג בתחת. מה? מה? אומייגאד. ביי. אני לא יודע מה זה אומר גם אני. כן. אני לא יודע מה זה יכולה אומר. לעבור לשלב הבא, נתראה שם. חבר'ה, אל תבדקו מה זה. טוב, בבקשה, אל תבדקו מה זה. טוב. ברוכה. יואו, גם האישה לא יודעת מה זה. חבר'ה, אל תבדקו מה זה. גם היא שואלת אותו מה זה, היא לא יודעת מה זה. בבקשה, אל תבדקו מה זה. מה זה? אין לי מושג מה זה. אוי ואבוי. הבאה. אין לי מושג אני מה זה, עידו. אבל... לוסיה? לוסיה? כמו הירח. לא. יואו. ניסיתי להישמע אינטליגנט ולא הלך לי. רגע, ובת כמה את, לוסי? 30. דיין! She's old as fuck, bruh. What the fuck? וואו. זה בסדר מבחינתך? דיין! מה אכפת לי? אני בן 21. ואת הוא רק בן 21? אחי, הוא נראה גרוש בן 37, אחי, עם חמישייה. לא לחוצה על מה נסגר עם הזיפים? ואחי, למה אתה בא לא מסופר ו... ילדים או נכדים? לא, אני נגד. יואו. נגד ילדים ונכדים? לא יודע. נתן כיף הזה שהוא נגד ילדים. גם התחלת באלטון ג'ון, שזה כבר טוב. הכי אני אהבתי עד עכשיו את לוסיה. כל מי שאמרת להם כן שם, מי הפייבוריטית? זהו. האמת שגם השמאלי, אני לא זוכר איך קוראים לה, אבל גם השמאלי, היה לי חיבור טוב איתה. אני התחברתי איתה מאוד, אני מרגיש שיש פה פוטנציאל לבום בום. ויש את אנג'ל. יואו. יואו, you crazy. אם אני רוצה, אם אתם שואלים אותי מי אני רוצה שיהיה לו הכי הרבה סיכוי איתה, זו הימנית שמה. אם יש פה מישהי שלא מעוניינת להמשיך לצאת עם... לא הבנתי. זאתי מסטיק? היא לא עשית משהו? הכי הרבה סיכוי איתה, זו הימנית שמה. אם יש פה מישהי שלא מעוניינת כן. להמשיך... לא, זה נגיד, אני חייב לאבד דעתי, no offense, זה לא אישי, זה פשוט לא יכול לקרות. באת להפקה, מצלמים אותך, צריך להיות מקצוענים. את צריכה מסטיק מפאת ריח, או שסתם כבא לך, אל תצטלמי, זה נראה רע. זה אחת הסיבות למה בדרך כלל תוכן ישראלי בדרך כלל לא מצליח בארץ. בדרך כלל זה נהיה קרינג', בדרך כלל זה מקבל הרבה אייט. בגלל הדברים האלו, הניואנסים הקטנים האלו זה פשוט גרוע. תסתכלו על סרטונים בחול, תסתכלו על ולוגים בחול, איך זה הולך שם. שם הם תמיד רציניים. גם שהם מתנהגים כמו טיפשים, זה אמיתי, זה לא מבוים, הם לא חושבים על זה, הם פשוט פועלים, ואז מה שיוצא יוצא. בגלל זה זה טוב. אבל כשאת מגיעה להפקה ואת לא עושה מסטיק, זה פשוט גרוע כאילו, זה ממש, זה מוריד מהערך של זה, חבל. לצאת עם עידו, שתצא מהמזרק. אלימות. איכס. היי, מילפית, למה? נשפך לי המים וההלם, 5 בנות. פק. ביי. חבר'ה, למה דייטינג מתחיל? עכשיו. טוב לראות אותך. חיכיתי לך. גם אני חיכיתי לך, האמת. אני רגיל שכאילו בנות מקיפות אותי. That's a cop. That's a cop, bruh. Stop lying. אז אתה מרגיש כאילו סבבה, בנוח, בבית. כן, את יודעת, אני כאילו אצל מעין וויסנר. סטאד כזה, סוס 4. את יודעת, אני כן? יכול להסתכל למישהי בעיניים ואני מבין ישר את הסיפור חיים שלה ומה היא צריכה לקבל ממני. יואו. אני אוהב. כואב לה, בפנים. כואב לי בפנים? טוב, אתה טועה, זה ממש... רגע, זה... לא, תפתח את המדריך. את צריכה מישהו אני לא צריכה. את לא צריכה, נכון. עידו, תגיד לה, את צריכה אותי. את צריכה אותי, כנראה. צריכה... יכול להיות שאני רוצה? בוודאות את צריכה אותי. לא יודע, זה החלטה שלך, אני לא יכול להסכים בשבילך. חשבתי שאתה יודע לקרוא את זה. רוצה את השלב הבא? אתה רוצה את השלב הבא? אני רוצה את המספר טלפון שלך. אוקיי, אז אולי אפשר לסדר דבר כזה. יואו! יואו! אז כן, עוברים לשלב הבא. זה לא, איציק, נגעתי, חיבקתי אישה, איציק. איזה ליצן. אפשר לעבוד עם זה? קצת לפתוח אותו, מה זה, עם פנס בגבה? יואו! הייתה נותנת? אוקיי, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. את הדייט הזה אתה מתחיל עם מבטא כזה, מבטא אתיופי. גם הוא התחיל קצת את המבטא. תן בראש, בהצלחה. שלום. שלום, רגע, הולכים מיה. נשב ביחד. מה קורה? שלום, הכל בסדר. את מתרגשת לחזור לדייט איתי? מה זה פריבילגיה? פריבילגיה זה כאילו שיש לך משהו שאין לאחרים. מבינה? זה לפעמים זה לא אתיופי, זה הודי. לא נותנים שוויון זכויות. אתה הכי יפה שראיתי מאז מוטי טקה. אתה רוצה להכיר אותי או תשאל משהו? רגע, את... אומרים לך מה לעשות באוזניה? הם צועקים אחד על השני. לא, זה גרוע פשוט, זה ממש גרוע, כאילו, זה אפילו בלתי נסבל. מה את מצפה, שמה? מה יקרה?
אומרים לך להכיר מישהו בדבר שיהיה מצולם, דבר שיהיה לאינטרנט שזה ולוג. אמרו לך מי האנשים שעומדים מאחורי זה, ברור שיגידו לו משהו, ברור שהוא עם אוזנייה, ברור, זה כל כך מטומטם. תראה לה את התמונה של הקוף. שחרר את עצמך. אני, חשוב לי הגבר שאיתי, היא חמודה ממש, אהבתי. שיהיה אנרגטי. שכל היום נקפוץ ונרקוד. הפלצתי. בסדר, זה טבעי, גם אני, הכל טוב. רוצה להפליץ גם או שאת בסדר? לא, כבר הפצתי קודם. יואו. פליפה מקודם. יואו. אז אני הולך. ביי, זהו? היה דייט מדהים לדעתי, היה דייט מדהים. יואו, ברו, what the fuck, קצת מודעות עצמית. מדהים, היה כימיה. הדייט מסתכם בפלוטים. אבל גם למה ראינו את האוזניה? למה זה כל זה בולט? איך היה לך? הוא חמוד. כן? כן. יוצאת איתו לעוד דייט בחוץ? עם אוכל, כן. מה היית אוכלת עם עידו? קרם בורלה. עכשיו מה שאתה הולך לעשות בדייט, כל מה שהיא אומרת לך תעשה הפוך. אני מאמינה באלוהים, אני מאמין בחייזרים. אוקיי, בסדר. הבנת? רק הפוך. יאללה, תן בראש. קל. הצלחה אח. היי, מה קורה? לקום, משהו. לשבת אז. היא מתוקה. לא. אני נח. אתה נח. כן. אוקיי, מה חשוב לך? אצל מישהי? שתהיה לא נאמנה, ושתהיה כאילו... את יודעת, זה שאנחנו ביחד... לא ציפיתי לתשובה הזאת. איזו תשובה מטומטמת. לא ציפיתי לזה. יואו. לא אומר שכאילו... לך על הדייט נורמלי, חמודה. מה זה תהיה נורמלי? אתם יודעים שאני לא מסוגל להיות נורמלי. קיצר, לא, אבל למה אתה הורס את זה? למה אתה הורס את הקונספט? פשוט תמשיך עם זה כרגיל. זוגיות פתוחה וכזה זה מה שמדבר אליך. לא, חס וחלילה זוגיות פתוחה. לא, אם אני עם מישהי, אני רוצה... אתה רוצה שיבגדו בך? אני רוצה שאת תבגדי בי. נו, אז מה זה אומר? זה זוגיות פתוחה, אבל היא סגורה מהקצה שלי. לי אסור לשכב עם בנות אחרות, אבל לך מותר מה שאת רוצה. וואו. מה זה אחי? הוא פסיכיאטרי, הוא חולה נפש. אחי, אתה לא בריא בראש. מבחינתך זה בסדר? לעשות לך מסאז' ברגל? כן, תעשה בבקשה. תודה. את קורא הברך. אם היית יכולה לבחור מספר בין 1 למספר טלפון שלך, מה הוא היה? וואו. That's a good one, bruh. אהבתי, זה יצא טוב. רגע, אבל מה התשובה? טוב, אז אני יכול אותו? טובי. שאלה פילוסופית. שעה פילוסופית, וואו, אני אוהבת, כן. כששולחים דיק פיק, לדעתך צריך שזה יהיה באחד פעמי, כאילו, רב פעמי. לא אני ספציפי, כשאת שולחת דיק פיק נגיד, מה את עושה? רב פעמי. רב פעמי! יואו. טוב, אני צריך ללכת. יואו, this dude is fucking crazy. להתראות. למי אמרת שאין ריזה? אני מת... תודה על המים, אח. אני סבבה, וולדת כזה לא היה לי עדיין. משהו שאת חושבת שיכול להיות להמשך? אני חושבת שאני צריכה עוד דייט אחד כדי להבין, בין אם זה טווח ארוך, קצר. רוצה עוד דייט אחד. רגע. וואו. אוקיי, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. מה שאתה רוצה שתעשה בדייט הזה, שממש תחתור להיות ידיד שלה. יואו, that's a good one, זה אמור להיות אחד טוב. זה צריך להיות אחד טוב. אותך ממקום למקום. שנים אני מתכונן לרגע הזה. מה שלומך? חשק פשוט לקחת אותך לטיול בטבע? אבל רק להקפיץ אותך לשם, ואז ללכת הביתה. אני לא אהיה חלק בטיול. העיניים שלך מוציאות אותי מאיזון, יש לך עיניים שחודרות לנשמה. נכון. אבל ברמה שבא לי כזה להיות כזה, את יודעת, לקנות לך גלידה. ואסור שכאילו, שהחברות שלנו תיהרס. אם אנחנו נלך לשם, אז הידידות שלנו היא תיגמר. מבינה? קודם כל זה לא בטוח. צריך לבחון את זה בעדינות ובסבלנות. כל עוד יש תקשורת איזה אישה מותק. והבנה משני הצדדים, אז אפשר לנסות הכל. וואו, איזה מותק. איזה מותק של אישה. אז את רוצה להיות ידידה שלי? Rise, you gay? אני חושבת שאפשר לבחון את הכל. לבחון את... יואו. אז שנה, את רוצה להיות יזיזה שלי? ואם הייתי שואל אם את רוצה להיות יזיזה שלי? אני צריך לחשוב על זה. לא, תגידי לא. באמת. אבל מה, את צריכה עוד פרטים כאילו? מה במה שאת רואה עכשיו לא מספיק לך ביזיז? תפתח כפתורים בחולצה ותהיה חושני. מה זה מה? קשר פתוח. אז אני באחד כזה. מה?
בקשר פתוח? כן. טכנית גם אנחנו בקשר פתוח עכשיו. לא. מה הקשר פתוח? זה אומר שברגע זה היא נמצאת במערכת יחסים עם מישהו אחר והיא באה לדייט עם מישהו אחר? What the fuck? תגידי בינתיים. טוב, אנג'ל, אני יכול להצטרף לשלישייה איתכם. יאללה. מה? יש לך מספר טלפון או שאת כאילו בסנטר אין טלפון? את מפרגוואי? What the fuck? God damn, Hablo טוב. castellano, sí, es verdad. גמרתי במכנס! איזה אידיוט. איזה אידיוט. היא באמת בקשר פתוח? כן, מטורף, מטורף. בסדר. איך היה? היה מעניין וחווייתי. היא מותק של בחורה, but she weird as fuck. מה זה קשר פתוח? מה זה החרא הזה? יש לך דייט אחרון, אני ממש רוצה שאתה תמצא קלה. טוב לראות אותך. גם אותך, מה איתך? תזכירי לי אבל איך קוראים לך, כי זה לא פייר. אור. את יודעת מה זה טירקס? יש כאלה, פעם היו חיות ממש גדולות, דינוזאורים. אין מה להאמין בדינוזאורים, הם קיימים. תגיד לה שאתה מחביא טירקס במכנס. צריכה לראות איזה בלבזור אני מחביא במכנס, אה? זה בדיחה רעה, אה? כשאני אומר דינוזאור, אתה עושה שאגה של דינוזאור. לא, לא זה עוד פעם, לא זה עוד פעם, לא זה גרוע, זה לא עיצוב שונה, זה... דינוזאור. אחי, אתה יודע כאילו אתה מפהק, מה זה החרא הזה? אחי, ככה נראה ארנב על אסיד, לא דינוזאור. זה איתי! לא, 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 לא. מהריאות! אני רוצה להקיא את החיים שלי. Bro, you weird as fuck. יואו, זה היה כל כך מוזר. ענק, ענק, שפו. זה היה גאוני ברמות לא נורמליות, כאילו. רגע, אבל אתה... אחי, זה היה גרוע. מספר, אוקיי. איך היה לכם? היה ממש נחמד. וואלה, לא ציפיתי שזה ככה יזרום. היית נותנת לעידו צ'אנס בחוץ? כן, למה לא? What the fuck? הבן אדם נשמע כמו ארנב על אסיד, עושה תנועות של ארנבים. אחי, מה לא בסדר עם הבחורות היום? מה לא בסדר? באמת, לפעמים אני אומר, בוא'נה יובל, אתה בן 25. עבר שנים מה זה המערכת יחסים האחרונה שלך. ואז אני מבין, אני בסדר, זה העולם דפוק. נראה כזה ילד That's a fact. מקסים כזה, נחמד, כזה זורם איתו, כיף איתו, מצחיק. עידו, הגיע הזמן לבחור קלה. בוא אליי, והיא מנצחת. לא, לא, לא. יואו! יואו, no gay shit! עדיין. גח הוא שרמוט. לא הבנתי, הוא עדיין לא יודע מי הוא בחר, כי הוא צריך לנחש בלייב. עידו, דינוזאור. נתראה בסרטון הבא. יואו. ואוהב אתכם המון. יואו. יואו, יואו. טוב, אני שרדתי את זה. אני אסכם ככה. הסרטון הקודם שהם עשו על זה, שזה איציק בעצמו היה, לא יודע אם יותר טוב או יותר גרוע, זה... קונספטים, כאילו, הקונספט אותו קונספט בנו קצת שונות, אז זה היה וייב אחר, גם הוא מתנהג קצת אחרת. מצחיק, זה כן היה, באדם הזה פשוט מטומטם וטמטום מוכר, וגם ממש נהניתי ממנו. מה כן, לא הרגיש לי פה שזה יותר מדי מתאמץ, לא הרגיש לי שזה חוסר אותנטי, פשוט הרגיש לי שזה כאילו קצת מתחכה מדי, לנסות להצחיק איפה שלא, אבל משהו אחד כן, זה באמת היה אותנטי, וזה היה ממש נחמד. וזהו, מה יש לי עוד להגיב על זה? אין לי שמץ של מושג, אני לא יודע. האמת שאני פעם אמרתי לעצמי, אם אני ארצה לעשות קונספט כזה בעצמי, ואז הבנתי שקונספט כזה לא יכול לעבוד בארץ, לא משנה מה יקרה. אנשים בחול זה לא אנשים בארץ, המנטליות היא שונה, הווייב הוא אחר, הגישה, האנרגיה. בארץ זה לא יעבוד, לא משנה מה. תמיד הבחורות שיגיעו זה פשוט לא אותו דבר. וגם יוצרי תוכן פה, שהם מעולים, יש פה אנשים שהם באמת, אנשים מצחיקים, אנשים קריזמטיים ואותנטיים, הכל תקין. זה לא זה, משהו שם חסר. אז התוכן הזה אני באופן אישי לא יעשה, אבל ממש נהנתי לצפות, והיה אחלה. וזהו, פיס.